אוקיי, אז שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ שלי. רגע, כי זה מקליט. כאן אני אעשה לכם בעצם סיור בית במיינקראפט. אבל פה תראו, יש לכם כאן כזה ספרייה. כאן ישנים ויש כזה אורות, אבל זה לא בעצם הבית. אנחנו פה בתוך עץ שמשקיף לבית. אתם מבינים את ה... אין דלת כרגע, אז פשוט, כי לא חשבתי על זה, אז פשוט שוברים כרגע. ואז תראו, סוגרים את זה כרגיל, אף אחד לא שם לב מה זה בית עץ, אבל בתוך העץ. עכשיו רוצים להגיע לבית, מה עושים? יש לנו אומגה חברים. לא סתם, תראו, מחליקים באומגה שלנו ככה, הגענו הביתה, אוי לא, פאק. הגענו הביתה, תראו, יש לנו כאן את כל הדגים היפים שלי, יש כאן מה זה דגים, תמנונים, לובסטרים, תראו גם צ'אב, נדב הצ'אב, תראו. איזה יופי, איזה יופי, כל כך הרבה דגים, כל כך הרבה סוגים, כל כך הרבה גוונים. עכשיו אנחנו רוצים בעצם, רגע, נראה לכם שנייה את הנוף, דקה, תראו. המקום היפה שבחרתי, אומייגאד, אומייגאד, וזה העץ שם, תראו אותו, ממש קרוב לבית. ואז כאן בואו נרד במדרגות, רגע, הופ, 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 הופ. תתעלמו, אין כרגע עיצוב פנימי, אבל תראו את הדגים ואת הצבים. מלא, איזה יופי, וופ. יש גם הדולפין גם, דולפינים, לא סתם, אני לא יודעת כמה מציינת עליכם. תראו, מכאן אפשר לראות את כל העצים. חייבת לעשות מטבח כאן דחוף, בחדר שינה. וגם תראו, אפשר לראות מכאן את הנוף, את השקיעה. ואז המדרגות כאן, וכל השטויות האלה, ואז הנה הפנדות שלי. צריך לעבוד על זה גם. אבל ניסיתי להאכיל אותן, בטעות הרבצתי להן. אני רק לא ניסיתי להרביץ להן בכוונה, אוקיי? בטעות. תראו מתוקות. נגזום להם את ה... אם מישהו יודע איך עוצרים את זה מלגדול, בבקשה תגידו לי, כי זה כל הזמן גדל לי. רצה רק שהם יאכלו קצת את הבמבוק שלנו. מה? תראו. רגע, יש שם החזיר, תפסתי את החזיר. מכות לחזיר. נאצי.